זה המרכז לקידום חיים משותפים של המכללה האקדמית בית ברל. הוא הוקם בשנת 2015 כדי להיות הבית של כל היוזמות האקדמיות והחינוכיות במכללה ליצירת חברה משותפת, דמוקרטית ושוויונית. ביום הפתיחה החגיגי שלו התקבצו 82 אנשים ב-45 מטר מרובע, כי בחוץ ירדו 28 מילימטרים גשם, 100% מתוכם גשמי ברכה. מאז עברו כמה שנים ופעילות המרכז הלכה וגדלה. הנה כמה מספרים מהשנה האחרונה. 46 יוזמות לקידום חיים משותפים, מפגשי שיח, כנסים, אירועים, תערוכות, סיורים, סדנאות וכמובן קורסים. 12 קורסים שמלמדים ומיישמים שיתוף פעולה חוצה מגזרים. ב-80% מתוכם, הלמידה התקיימה בקבוצה משותפת של יהודים וערבים. הסטודנטים שלנו הובילו פעילויות מקדמות חיים משותפים עם יותר מ-600 תלמידים בכל הגילאים ובמקצועות מגוונים. מדעים, מתמטיקה, אנגלית והיסטוריה. 40 רכזי קידום חיים משותפים חדשים סיימו את הכשרתם לקראת תחילת העבודה במערכת החינוך. שם ישמשו כגורם המוביל ליצירת שותפויות עם מגזרים אחרים בחברה הישראלית. 1,500 סטודנטים לקחו חלק פעיל ביוזמות הקידום לחיים משותפים רק בשנה האחרונה. אלה מאות סטודנטים לחינוך מכל האוכלוסייה בחברה הישראלית שבשנים הקרובות ייכנסו למערכת החינוך כגננות, כמורים וכמחנכות. כל אחד מהם שלקח חלק בפעילות של המרכז רואה היום את הדברים אחרת. מכיר בשונות ובגיוון של החברה הישראלית ומבין טוב יותר את הצורך לקדם חברה משותפת ושוויונית. אם כל אחד מהם יעביר רק קצת מזה הלאה למאות ואלפי התלמידים שהוא יפגוש בשנים הקרובות, העתיד שלנו ייראה אחרת. החזון שלנו הוא לייצר שינוי רחב ועמוק בחברה הישראלית. אנחנו מאמינים שהכל מתחיל בחינוך.